עמית, בוקר שלומך עמית. דקה אחת דני. דני, דקה אחת, טוב? שמי יואב יאיר ואנחנו הייתי כאן מספר פעמים, אני לא טועה, באזור תל אביב. עמית ביקש ממני לפני כשלושה שבועות לבדוק אפשרות לקיים פה את הסיור הזה. שלום לך. בעקבות כתבה שאני הכנתי, אני פגשתי דני מנהיים. דני מנהיים הוא אחד מהאנשים שגרים פה ביישוב ארסוף קדם. היישוב הזה נוסד ב-1929 על ידי ההורים שלו, קורט ואלה, תן לי בבקשה, קורט מנהיים יחד עם אמו, והחל משנת 1929 היישוב הזה התחיל ופרח, יש פה כ-500 נפש, עדיין ללא שום, ללא, אני עוד מעסיק, בסדר. ללא אישור בנייה, ללא מיסוד של היישוב הזה ובעקבות הכתבה שאני הכנתי בנופשים לפני כמספר שבועות הוחלט פה להגיע פה ולראות את הפנינה הגדולה יפה מאוד שחובקת אזור טבע בשרון, מקום יפה יפה. אני נותן את רשות הדיבור לדני. דני נעתר לבקשתנו, והיום בשעתיים הקרובות נהיה פה, גם ניכנס לגלריה של הפסלים שנמצאים בחצר הבית. הטכני, לפני שמתחילים, עמיתים לטיולים זה קבוצת המטיילים הכי גדולה בארץ, אבל היא לא תאגיד כלכלי. אי לכך ובהתאם לזאת, כל בעיה רפואית תכוסה על ידי מארבע קופות החולים שיש פה בישראל. בבקשה. אוקיי, טוב, שלום לכולם. אני באמת דניאל מנהיים, נולדתי פה במקום הזה ביחד עם פסלת בינלאומית מאוד מאוד גדולה שהיא גם כן תושבת המקום, הגברת טניה פרמינגר. עשינו פה בעצם מוזיאון של פיסול מאוד מאוד שונה, פיסול של דברים מהטבע אל הטבע. יש מעט מאוד מקומות כאלה בעולם, שלא לדבר על בישראל. אנחנו משתדלים לקחת את החומרים מהמקום, מה שאפשר, לא תמיד. אדמה, עצים, עושים את הפיסול גם של הנוף, של הטבע. ויש גם כן משמעויות לחלק מהעבודות האלה, לא רק אסתטיקה. באופן כללי זה שילוב של טיפוח נוף. והעבודות האלה של האומנים, יש פה עבודות של בערך 10-15 אומנים שקיבלו אותנו בעבודות שלהם. הנוף פה לא היה נראה ככה, היה פה הכל טילים ולכלוך, פסולת של בניין, כמו שאתם בעצם כמטיילים נתקלים באמת בכל הארץ את הלכלוך המזעזע הזה, בעיקר הניילונים של החקלאים. כל מקום, שדות יפים, אבל השוליים, שזה אסון. לוקחים ודוחפים עם טרקטור, ערימה ענקית, מכסים שם קצת ניילונים וקצת לכלוך וברזלים, וככה בעצם כל המדינה שלנו נראית. עשינו פה הפוך. אני נוהג לפתוח את הערימות הנוראיות האלה, ובעצם לזקק את הלכלוך מתוכם, ולהחזיר את הצורה המאוד מאוד רכה, והדינה של הגברות האלה ושל השטח פה. עוד שינוי עצום זה העונות. אנחנו עכשיו ככה בשיא, לקראת שיא, עוד לא שיא, שיש גם גשם, גם שמש, פה הכל צומח במהירות עצומה. שבוע שעבר באו לפה שני חבר'ה, לא ראיתי אותם. הגעתם? אז קיבלתי הערות קשות על זה שזה מוזנח. אז זה באמת עניין של השקפת עולם, ויש לי ויכוח באיזה רמה לקסח ולנקות. אז הנה עשיתי קצת הצגה וכיסחתי סביב כמה פסלים וקצת בשולי הדרך. בעיקרון עכשיו בחורף זה הכל יהיה גבוה וירוק ונורא יפה פה מבחינה זאת. מהר מאוד זה באפריל נהיה הכל יבש, ואז אני מקסח מה שנקרא סלמת קיץ, שאז רואים גם יותר טוב את הפסלים. אז יש מין משחק כזה של שיח בין הטבע ובין העבודות שאנחנו עשינו. ומאחוריי אתם רואים את הגבעה הזאת עם סכין ומזלג. הרבה פעמים אנחנו עושים גם סיורים לילדים, זה מאוד מאוד מעניין, בתנאי שזה בלי התערבות הורים. נכשלנו כישלון חרוץ מסיורים שעשינו
כמו גיבוש כיתות, הורים וילדים, זה אסון. ילדים לבד, כיף. ואז אנחנו שואלים אותם, מה אתם רואים? מתחילים להגיד, זה עוגת שוקולד והמבורגר. אומרים, תראו, תיכנסו למשהו קצת יותר שלם, יותר עגול. בסדר, אבטיח, מלון. אוקיי, עכשיו קצת בקנה מידה אחר, משהו גדול. דיון קצר, מגיעים מהר מאוד, זה כדור הארץ, וככה אנחנו בעצם מתנהגים אליו. כל אחד נועץ את הסכין והמזלג, חותך חתיכה, מה אכפת לו מה יהיה אחרי זה. והילדים היום, כבר בגיל 4, הם מומחים גדולים בענייני סביבה, והם בעצם אלה שיעשו את השינוי. כמו הסיפור של הפרחים, שהיינו קטנים, אני זוכר שהלכו פה אנשים עם צרורות של צבעונים, צבעונים. וקלניות, ולא הבינו למה צריך להפסיק, והדור הבא עצר את זה סופית. אז זה באמת, סליחה, כדור הארץ. יש פה עוד הרבה עבודות שלא יודע מה הספקתם לראות בכניסה. יש שם את האנטנה הזאת מעץ, שנראית קצת כמו מגדל אייפל בכניסה. יש לולאה מתחת לפני השלט האפור. לולאת עץ כזאת, שהרבה מאוד פעמים מי שיצא לו לנסוע בכביש החוף ראה את הזוגות שבאים להינשא בערב החתונה, באים להצטלם פה. ושאלתי, מה העניין, מה חתונה, עניינים, אז מעבר לזה שזה סתם יפה פה, אמרו, זה מזכיר טבעת, כן, זה כמו הלולאה שם. טוב, אז היו לי אורחים מארצות הברית, אז הם אמרו לי, תראה, יש בחיים שלוש טבעות. The first ring, טבעת הראשונה, is the engagement ring, טבעת האירוסין. The second ring is the wedding ring, טבעת הנישואין. The third ring is the suffer ring. אז זה כבר אי אפשר לתרגם, אבל זה בצחוק. ויש שם עוד עבודות. יש פירמידה, פירמידה שהיא בדרך כלל מראה משהו סגור, אפל, סודי. אז זאת פירמידה חלולה, הרבה מאוד עבודה, כן, אתם רואים, זה עבודות אדמה, שזה בעצם שילוב של עבודה עם כלים, יש לי כמה טרקטורים, הרבה ציוד, אבל בסוף בסוף זה עבודת ידיים עם חוט ומגרפה וקו ישר ולהדק את זה, אחרת זה לא נראה טוב. צריך את הקונטרסט בין משהו שהוא מאוד מאוד מדויק לטבע החופשי פה. זהו, אנחנו... סליחה? סוכה. כן, זה מין קשתות כאלה, שזה דרך אגב עבודה של בחור ישראלי לשעבר שחי בארצות הברית, אביטל עוז, אומן... רגע. במקור הוא ממשמר העמק, ואיך? לא, הסיפור הוא בעצם שהרבה אנשים באים לפה לעשות עסקים. וכמו שאתם אמרתם שאתם עמותה פה, עמותה שלכם היא לא עמותה כלכלית, אני מאוד מאוד מחפש שאני אוכל להחזיק את זה עוד קצת. עכשיו, אני סוג של גאון כלכלי, אני מקבל מכם 400 שקלים על סיור ואני מוציא 4,000. צריך לבדוק כמה זמן זה יחזיק מעמד. ועד שבאים אנשים ומצלמים, הכוונה שלי לעסקים, אופנה או כל מיני דברים אחרים, אז אני מבקש שישתתפו, וזה מאוד צנוע, אני יודע כמה להעריך את זה. ויש גופים שהם בסדר, כשבאים לעשות פה צילומים של טלוויזיה או דברים גדולים, אז זה בסדר, ניתן להם גם שירות. ויש את כל מיני החכמים האלה שמתחכמים, ולמעשה מנצלים אותי, אותנו, אני קצת אלרגי לזה. אז לכן כתבנו את השילוט. ברור שאנשים הנחמדים מתקשרים, וזה נורא כיף שהתקשרו, יצלמו עם המשפחה, אבל עוד פעם, לא לעלות על הפסלים. אני בכוונה מספר לכם, שאלתם אותי על הנקבה הזאת שמה, שזה עבודה של אביטל עוז, אז יש פה תמונה שבאותו מקום, אנחנו ב-2009 עשינו סימפוזיון, הזמנו אומנים, ועשינו פה כמה עבודות, בין היתר את העבודה הזאת, עם חבילות חציר שהוא קיבל במתנה מהקיבוץ, ועוד חברים שלחו לו את זה עם הובלה. סיפור גדול לעשות כזה פסל, אתם רואים את הקנה מידה, זה 7 מטר גובה,
וזה היה באפריל, במרץ 2009, בל"ג בעומר של אותה שנה שרפו לנו את זה. אז צריך להבין שיש פה גם את העניין הזה של החינוך, גם את הניקיון, וגם אחת הטעויות שלנו שקראנו לזה פארק, פארק דינה לזכרה של אשתי ז"ל שנפטרה לפני 13 שנים. וברגע שאתה קורא למקום פארק, אז אצל הישראלים פארק זה מקום שמצווה להרוס אותו, ללכלך אותו, לנצל אותו. היינו צריכים לקרוא לזה מוזיאון, כי זה הרבה יותר מתאים. הצד החיובי של העניין הזה, ככל שאנחנו שומרים על שטח יותר גדול, כנקי, יותר קל להמשיך את זה. זה מעניין. כי אני נולדתי פה, כל הזמן הייתי דואג לחצר שלי, מנקה, מטפח, מסביב זוועה. מתחילים לנקות, אוספים פה, אוספים שם, לא עוזר. עד שלא, הגענו למצב שאנחנו מנקים מהכניסה שאתם באתם משפעים, עוד הלאה, שטח מאוד גדול, ואשתי עירית עוברת כל בוקר, בהליכת בוקר עם שקית, היא אף פעם לא חזרה את הריקה. אבל עכשיו, אם מישהו נוסע עם אוטו והוא פותח את החלון, יזרוק את הקופסת סיגריות או פחית אקסל, זה קצת נראה משונה, כי זה באמת כמעט כמו בבית, זה נקי, אנחנו מנקים לרמה שפקק ובדל סיגריה. אז זה באמת לעניין שזה מאוד מעניין, לכן אני מוסר את המסר הזה. כי בעצם כשזה נקי, זה כבר קל לשמור על זה. בואו, לא יבלבל לכם במוח ככה, בן, נמשיך לעמדה הבאה. פסולת מושכת פסולת. סליחה? פסולת מושכת פסולת. פסולת היא מושכת פסולת, זה לא יאומן. אתה רוצה שאני... איזה חבל ארוך, בדרך כלל לא נותנים לי חבל ארוך. לא, בשבילך זה בסדר. לא, בדרך כלל, יאללה בוא נלך ביחד. אני תוכל להתייחס גם לאישה. על פני השער הווירטואלי שלנו, השלט פארק דינה, כמו שאמרתי לזכרה של אשתי, שמנו את זה, כמה שיהיה לנו כוח להמשיך ולעשות ולטפח. זה בעצם השער לגלריה הירוקה. עבודה מסוג קצת אחר, בחורה שהגיעה לנו מירושלים, אלה בית הלחמי, מצאה דרך לעשות שימוש חוזר, אתם רואים מה זה? למה זה עשוי? צינורות השקיה. נכון, צינורות הטפטוף הישנים שפזורים פה היו לקילומטרים, אין מה לעשות איתם, רק לכלוך, והיא מצאה דרך איך לקלוע אותם, לעשות עבודת קליעה, ובעצם יצרה פה דמות חדשה, היא קראה לה לימפה. במובן של הצינורות שהיו מספקים מים ומזון לצמחים, וכעת מספק איזשהו יצור דמיוני שהוא עושה את העבודה הזאת. עוד פעם, אנחנו שואלים את הילדים, לא מבלבלים להם במוח על כאלה דברים, מה אתם רואים? אז הם רואים בזה, כן, כמו ששמעתי פה כבר, תמנון, שזה פשוט, אבל מה שמאוד מעניין, למשל הר געש, שבעצם הלבה שזורמת דרכו, וזה נורא נחמד, כי אנחנו מסתכלים בזה קצת מגבוה, אבל ילדים רואים את זה בפרספקטיבה אחרת, אז זה מאוד מאוד יפה לשמוע. עבודה שמאחוריי, הכנפיים, אומן מאוד מאוד ידוע, שנפטר לפני כמעט שנה, יגאל מירון מאיילת השחר, שיש לו הרבה מאוד עבודות בארץ, הוא לקח את המוטיב הזה של כנפיים, מאוד מאוד מסיביות, יש לו עבודות כאלה ממתכת, מאבן, לדבר על הסיפור של איקרוס ודדלוס. האב שאומר לבנו, אנחנו הולכים לברוח פה מהאי, אנחנו נצורים, אל תעלה גבוה כדי שהשמש לא תמיס את הדונג שמחבר את הנוצות ותיפול למים. והילד ההוא, כמו הילדים והנכדים שלנו, לא ממש שמע בקולו, וברור שהוא נפל למים. במובן של אנחנו הולכים ונהיים תלויים יותר ויותר ויותר בגורמים ובאנשים אחרים, אין יותר כלכלה אוטרקית, אף אחד לא יכול בעצם לדאוג לעצמו באמת, אנחנו ממש תלויים. ניקח חולצה שלנו, אז יש בה את כל העולם. כותנה יכול להיות שמגדלים בפקיסטן, והמתפרה היא בהודו, והכפתורים מפלסטיק הגיעו מצ'ילה, ואני לא יודע מה עוד. בקיצור, מה? הקורונה מסין. כן, הקורונה כנראה מסין. אוקיי, זהו, זה אחד האספקטים הבעייתיים של השיתוף הזה, אבל אין ברירה, אנחנו בכל זאת תלויים. זה יגאל מירון. יש שם עוד עבודה מצד מערב,
של הבת שלו, של אוריאן מירון, עבודת פסל כזה מבזלת. אני רואה בזה אישה מביטה לצפון, אבל מישהו אמר לי, זה גם מזכיר את אלף מאיזשהו זווית. תשאלו למה אין שלטים, נכון? אז באמת זה... זהו, אז יש כמה אספקטים. קודם כל זה עניין גם כלכלי, כי במקום כזה לעשות שלטים זה לא כל כך פשוט. דבר נוסף, השלטים מאוד מאוד מנתבים. once ראית את השלט, יש לזה שם, גמרנו, אתה לא חושב אחרת. טניה עוצרת שיש לה באמת מאות עבודות. היא כרגע נמצאת דרך אגב בסימפוזיון שהיא עושה פסל בנפאל. היא בכל העולם, אישה מבוגרת בת מעל 70. והיא אומרת, תראו, אני מכירה את זה, אני יודעת שאנשים באים למוזיאונים, הם כל הזמן ניגשים אל הפתק, מסתכלים מהעבודה, ואז הם רואים, אם זה עבודה או אומן שמכירים, אז וואו, עושים צעד וחצי לאחור של השתאות כזאת, גם אני מומחה לאומנות, אני יודע להעריך אומנות. ואם זה מישהו שלא מכירים, לא שמעו, עוברים הלאה, אומרת, אני לא צריכה את זה. יבואו אנשים, ייהנו, ואני רואה באמת, אנשים, כל אחד מוצא חן ביניו משהו אחר. כל העניין הזה של הדיון דרך הסיורים, אין לו תחליף. ואם פעם מישהו באמת ייקח את זה כפרויקט גדול, אז עושים ברקוד ואז אפשר להכניס סיפורים והרבה מאוד דברים. כרגע אין לנו, זה המצב וזה נחמד. בואו נמשיך לנו לעמדה הבאה. כן, זה אני. איך הגעת לכל העניין הזה? איך הגעתי? אז בסדר, אחר כך, מה בוער? לא רוצה לשעמם אותם. מה אכפת להם איך אני הגעתי לזה? אז בסדר, אני אספר לך בשקט, בצד. השם האומנית של הבזלת? אוריאן. נו, אבל השם אני כבר לא יודע, כי היא הבת של יגאל מירון, אבל יש לה עכשיו שם אחר, לא רוצה להעליב את בעלה, אוי ואבוי, נשתבך. מי שרוצה, מעוניין לאכול, יש חרדלים. חרדלים, חרדל, הפרחים האלה, זה אני קוראים... הצובים. כן. יותר מאוחר אוכלים גם את התרמילים שהם כבר ממש, הם כבר ממש חריפים. המצב קשה. זה חרדל? חרדל, אבל עדין, הוא מאוד מאוד עדין, נכון? זה טוב לקורונה. אתה אוכל אותו כמו שהוא גולמי? כן, עכשיו אני כותב סתם את הכותרות האלה, הפרחים. כן. אנשים עוברים פה בכביש החוף, כן, לא יודע, בטח כמה מיליוני אנשים מתוך המדינה שלנו, ותמיד הם חושבים שזה מה שהם רואים, טוב, זה מה שיש, אז מה? עד שעוזרים אומץ או מארגנים להם סיור, כמו שעשו לכם, ואז נכנסים, מגיעים לפה, פתאום רואים שזה רק מתחיל. אז באמת, יש לנו פה הרבה מאוד עבודות. העבודה הזו שקצת מכוסה בהסביעה, שוב, אני נורא נורא לא רוצה לרסס, וזה כל הזמן ויכוח פנימי כזה, מה לעשות עם הסיפור הזה. אז נכון, זה הרבה עבודה לנקות, אבל אני קצת התחלתי לקסח, אבל לא רציתי לרסס. העבודה שם, אז אני אספר לכם, כי זו עבודה שלי, אז אני צריך להתגאות בה. זה הקד שנפל, זה כנראה עבודת האבל שלי. הקד שנפל, הענפים שיבשו, הפרחים שיבשו, אבל הקד הזה, כמו שעכשיו אנחנו רואים אותו, מפתח חיים חדשים. זה לא רק הצמחים, זה בעלי חיים, יש פה גם שרקרקים שבאים פה עוד מעט, בסוף, לא, הם באים בסוף מרץ, והם מקננים, הם מוצאים שם דיור בר השגה, אפילו בתוך הקד, ואם לא מפריעים להם, אוהבי טבע, החבר'ה האלה עם המצלמות הנוראיות שמפחידים ציפורים. תראו את הענפות. איפה? לא רואים, אף אחד לא רואה, רק אתה רואה. כן. הענפות באמת, הן חברות יקרות, זה פשוט כיף לראות את זה. מלא דובוני עקורים עכשיו, אז יש להם. אני לא יודע אם הם אוכלים אותם. איפה כאן? איפה שהם? איפה שהם אוכלים. כן, לא כיסחתי את זה מספיק, כן. אז באמת, זה הקד שנפל והחיים ממשיכים. העבודה פה הקרובה עם תחתיות הבקבוקים, זה המאגר שלנו.
שוב, עם הילדים, אנחנו מאוד אוהבים, אני מאוד אוהב לדבר איתם על העניין הזה של בר קיימא, לוחסן מחזור. אנחנו אופטימיים, הנה זה כדור הארץ, או פיה של קד, או משהו, באמת מאגר, הוא מלא. והוא מלא, אז מה זה? אז הם אומרים, זה יהלומים, זה מים, זה זכוכית. נכון, הכל בעצם רק מכדור הארץ, אין לנו מקור אחר. זה קצת מהאנרגיה של השמש. אנחנו עושים על זה דיון, במקרה זה זה זכוכית, שזה ממש כיף למחזר. אם יצא לכם פעם להיות בביקור במפעל זכוכית, אז בקצה יש מקום שכל מה שלא חתכו לא יצא טוב, אז טרח, הוא נופל למטה וחוזר חזרה להיתוך. אז זה באמת אין סוף פעמים אפשר למחזר. אז זה המאגר. יותר רחוק אתם רואים את הפרח, סוג של פרח. מישהו אמר לי, זה מזכיר את האגורה הישנה, שהייתה עם שוליים כאלה. זה שוב קטע של מה עושים עם הגלילים האלה. חברת חשמל מאוד שמחה להיפטר מהם, נתנה אותה מתנה למועצה, כי למחזר את זה, זה מאוד קשה, זה גם עץ וגם מסמרים וברזלים, זה לא נוח. והנה צורה כזאת פשוטה, היא מאוד נחמדה. שוב, מישהו, יש לי משפחה בארצות הברית, שאלו מה יש בפארק וזה, טוב, שלחתי להם תמונה, שלחתי את התמונה הזאת, מה כתבתי? פלאוור, נו, שוין. אני ממשיך לגגל, פתאום אני רואה מישהו צילם את השמש דרך העבודה הזאת. ואז זה כבר סאנפלאוור, שזה כבר סיפור אחר. וככה בעצם זה מתפתח. עמוד מאוד רחוק, זה מין טוטם כזה שעשוי מהגלילים, שהולכים וקטנים, גליל גדול והולך עד גליל קטן. יש פה עוד עבודה, זה העץ קנים או עץ קינים, לא קינים של הראש, אלא קינים של ציפורים. מישהו אמר לי, תראה, זה בכלל פשוט מנורה או חנוכיה, שהיא בעצם נעשתה על ידי משרד האוצר, ונגמר התקציב והקנה הרביעי, וזה מה שיצא. אז, אבל זה שוב, זה נורא נחמד, כי זה באמת ענף של עץ ענק שנפל פה, מצד אחד עם הענפים המעוקלים שלו, מצד שני הם כולם במישור אחד, שזה די נדיר, והצורה החתוכה למעלה, שזה קשת מאוד מאוד מדויקת, עם הצלחות האלה, הקערות האלה, סיפור בפני עצמו. הבעל של טניה פרמיגר, אוסי פרמיגר, זה הנגר מימית, למי שזוכר את הסיפור, הם יוצאי ימית, והוא אומן בחסד נגר, היה עושה דברים מדהימים, הוא היה עושה קערות, קערות מאוד מאוד יפות ועדינות, ואלה היו הגלמים שלו, שמהם הוא היה מכין את זה, ולצערנו הוא נפצע מאוד מאוד קשה מהמחרטה הזאת, מהסכין שהוא עבד איתה, והוא בעצם לא מסוגל לעבוד, אז אנחנו משתמשים בקערות האלה, בגלמים. איש יקר. זהו, נמשיך לנו הלאה. דני. כן, מה? אולי פספסתי את ההתחלה. בטוח. לא, דיברת משהו על הסביבה, איך אתה מתקשר לזרקון, שואים, מה התוכניות? תראה, ארוחת ערב שלך, תחכה לך, היא לא תתקרר. תשמרו את הקרה, יש לך עוד הרבה לשמוע. Okay. אני מבטיח, באמת, אין שאלה שאני לא אענה, אני את כל הדברים האלה הראשיים אני אספר, כי זה באמת, איך בהתחלה הילדים שלי, המשפחה שלי אמרו לי, תשמע, אל תיכנס לפוליטיקה, תעזוב את זה, תעשה לאנשים רק את האומנות, ציפורים, עניינים, זה לא עובד. כי אנשים לא מטומטמים, והם באים לפה ומבינים שמשהו פה מאוד מאוד משונה. אל תדאגו, אני אספר הכל. נגיע לזה. עוד טיפה אומנות, חבר'ה, תחזיקו מעמד. גלם, בשביל לעשות קערה, כי כשאתה עושה קערה מעץ, אם תיקח עץ חי שחתכת אותו ותאבד אותו, הוא מתבקע. ואתה צריך בעצם, יש תהליך של ייבוש, עד שהעץ מתייצב, ורק אז אתה יכול לחרוט או לצלם ולא לקלקל, גם פיקניקים לא. כי צריך להבין, בשבתות יפות יש פה התנפלות, שזה מטורף. עכשיו, זה לא קשור בדיוק בשבת, זה קשור רק בדני רופ. אם דני רופ אומר שמחר שבת נעה, טרח, באים לפה 600 איש, ואם יעשו פה פיקניקים, זה תוך שבוע, שבועיים זה נעלם, הכל נגמר. אז אני אומר להם שעשו פיקניקים, יש שם חורשה, מקום אחר. זה מוזיאון, צריך להתייחס לזה ככה, אחרת זה לא יחזיק מעמד. ולפעמים אני רואה מאוד נחמד שהילדים אומרים להורים, אמא, אל תדרכי, יש פה פרחים. זה נורא כיף, כי זה באמת אחרת. אנשים דורסים את זה, פורסים
מה שעוד גמרנו לא יישאר. עץ מעץ, עבודה שלי, אבל אני מקבל הנחיות מטניה. כן, שאלתם איך הגעתי, אני מהנדס מכונות, במקרה הטוב, אם אני עושה עבודה שהיא בסדר, אז היא תראה כמו מכונה ולא כל כך כמו אמנות. וטניה, אין עליה, אנחנו מערכת מנגנון מאוד מאוד דמוקרטי, כל ההחלטות אצלנו זה פה אחד, זה הפה שלה, אבל אני למדתי, עדיף באמת בשביל הבריאות לא להתווכח איתה. וזה תמיד עובד נכון, היא באמת רואה את הדברים, אין מה לעשות. אמרתי, אני רוצה לעשות כזאת מניפה, עם עצים, כמה ענפים, לא, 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 לא. אתה לוקח, עושה את זה צפוף, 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 והרבה סיבובים. מה, 2,000 ברגים, השתגע? אין מה לעשות, לא התווכחתי, עשיתי, יצא טוב. ובאמת התהליך הוא, בגלל שיש פה עוד פעם שילוב של ענפים, שהם קצת עקומים מהטבע, אבל הם חתוכים באורך מאוד מאוד מדויק, כל אחד 12 מילימטר ארוך מקודמו, ברמה שזה על שולחן הגרות. ואז מה שקורה, שאפילו שיש חלק מהם נופלים, נשברים, עדיין הצורה המרכזית רואים אותה, והיא נשמרת. עץ מעץ, קשה קצת לתרגם, בשפות אחרות זה פחות עובד טוב. פה מאחוריי, מה אתם רואים? חדש בצע, פשוט. ביצה בקיני. ביצה בקיני, מה עוד? קור גרעיני. אופה, איזה פחד, הקורונה זה כבר כלום. כזו באו לאסטרונומיה. אוקיי, אז באמת, שמנו את זה חדש. שוב, זה רעיונות של טניה עם קשרת, בוא תיקח זה, תשים פה, תעשה ככה. היו פה מטיילים שבת לפני שבועיים או משהו. אני רואה ילדה קטנה, התחילו לדבר איתי, ההורים. אני שואל את הילדה, מה את רואה בזה? היא מתביישת, מה אדם זר פונה אליה? כן, אמרת, בואי תחשבי, מה את רואה בזה? מסתכלת, תוך כמה שניות, פנינה. אמרתי, קניתי, תראו כמה זה יפה, פנינה. זה סתם, דרך אגב, קורסה. זה קורסה כזאת כמו כוך שהיא נמצאת. זה כיסוי לעבודה שהייתה פה הרבה שנים. עוגה, העוגה שלנו כבר לא רואים שזאת עוגה. אבל היא הייתה מאוד מושקעת. אני עשיתי תבנית, הבאתי חומרים טובים מכל הסביבה, אדמה אדומה ובהירה ועוגת שכבות, בומבה. אבל מה, כנראה משהו באפייה, ואני, כמו שאתם רואים, לא ממש אופה דגול. פתחתי את התבנית, העוגה בחלקה נפלה. אבל זה היה ב-2008, אז אנחנו כבר באמת די הרבה שנים מאז. ואני בעצם זה התאים לי, כי רציתי אז לדבר על המשבר ב-2008, לא במובן של עוגת יום הולדת ודובדבנים, אלא העניין הזה של עוגת חלוקה, משאבים, תקציב, להגדיל את העוגה, כל הדיון סביב זה. בינתיים זה דאח, והנה קיבל תמונה חדשה. בואו נמשיך. ככה סיפור של החלטות לעשות עוד סדרה של תוכניות, עשו את זה להרים, אז זה בסדר, זה כמו תוכניות מיטה רגילות, עכשיו עושים למועצות אזוריות, ויש עם זה כל כך הרבה אספקטים, הכל קשור בהכל, הסביבה, בבנייה, באנשים, ובאמת מה שאמרת על איך לשמור, זה הופך להיות ממש לוויכוח. החקלאים אומרים, אנחנו לא רוצים שיסתובבו לנו בשדות, ובצדק, אנשים גונבים שזה מחריד. עושים נזקים, אני כבר מדבר על טרקטורונים שנכנסים לתוך שדות, וגם פה פשוט צריך ריינג'רים, אנשים עם סמכויות שבעצם יגדירו בכל אזור מה אפשר לעשות. תטיילו פה כמה שאתם רוצים, אבל אל תעשו נזקים. וזה באמת סיפור. אבל כמו שאמרתי, בגלל שזה יותר גדול, בכל זאת אנשים לאט לאט זה מסתדר, אני חושב, טיפה מעצמו, ומדי פעם, לא צריך הרבה. אני אראה לכם עבודה שהרסו לי בשנה שעברה, בקלות. אוקיי, קצת עוד סיפורים. פה לחצי מנכם, עבודה של אורח מיפן, באחד הסימפוזיונים שעשינו, בא לפה פסל, מכיוון שטניה באמת נמצאת בכל מיני אירועים עולמיים, היא פוגשת הרבה מאוד אומנים באמת מהשורה הראשונה, ויש כאלה שמצליחים לקבל תקציבים, או לפעמים זה משגרירויות, או לפעמים היה לנו פעם לנו אורח מאוניברסיטת אוסלו, אז הוא קיבל מהאוניברסיטה, כי לנו אין ממש כסף.
טיפה, מועצה, אני יודע, קצת אירוח, אבל מעט מאוד בשוליים. בקיצור, היפני הגיע, חשב מה לעשות, התייעץ, ואז הוא עשה את העבודה הזאת של תודה למזון בעצם מהאדמה. אתם רואים את הכופתיות האלה, יפניות, שנקראות מוצ'י. המוצ'י, כופתיות יפניות שמגיעות במגוון עצום של טעמים, לכן הכופתיות שהוא עשה הן שונות גם בצבע וגם בצורה, וכל אחת יוצאת מתוך גומה, כי המזון אנחנו מקבלים מהאדמה. סוג של תודה. היה מאוד מעניין לעבוד עם אדם מתרבות אחרת לגמרי. אנחנו רגילים, ישראלים, בא בלגן, לוקחים, עושים. הוא בא, אמרתי לו, תשמע, טניה ואני פנויים, אני עם כלים, טרקטורים, מסורים, מה שאתה צריך. לא, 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 רק תשאיר לי פה את זה וזה וזה, אני מסתדר לבד. זה האגו של האומנים, לא רוצים שמישהו ייקח להם את זה. ברור שאחרי יומיים הוא לא זז, ואין הרבה, אנחנו בסך הכל פה 5-6 ימים, ואתם יודעים מה היפני עושה אם הוא לא עומד במשימה. זהו, עכשיו אני צריך פה חקירות, עניינים, מה קרה וזה, לא רוצה. ניסינו בכל זאת לעבוד על ליבו, בוא אנחנו נעבוד איתך, נעזור לך. הצלחנו בסוף, היה כיף, עזרו להרבה אנשים, הוא גמר את העבודה. בעיניי זה היה מאוד מאוד מעניין לראות את התהליך הזה. שאומן שרגיל שהוא צריך את הכל לעשות לבד כדי שזה יזקף לזכותו, מה, אין בעיה, עובדים ביחד, לא קרה שום דבר, זה שלך. זה היה מאוד מעניין. עבודה של הדגלים, זה הרעיונות של טניה. ניסה ברוח, אז קצת הפוך. היא אומרת, הנשים מטוות כיוון, כן, זה שמלות, שמלות של נשים. הנשים מטוות כיוון, נושא שהוא באמת מאוד חזק ביהדות, המילה עקרת הבית. הוא אמר, זה כמו בזאר במרוקו. בזארות במרוקו, היצירו מקודשים ליד הקברים של המבות, כן. אוקיי, אוקיי. תגידי, נשים היו הולכות עם בגדים כאלה? תגידי, באמת. אז איזה מסמס, מה שאתה אומר, גברים? לא נכון, גברים היו הולכים עם סלמה וסמלה. יש דרך אגב אחת העבודות בתוך עבודות האבן, תראו ככה. אז כן, באמת, עקרת הבית, עיקר הבית, זה נחמד. איך מישהו אמר לי, מה אתה מדבר? ראש המשפחה זה הגבר. אמר, בסדר, אז האישה היא הצוואר, היא מפנה אותה את הכיוון שלו. אפשר להמשיך את זה בלי סוף. מאחוריכם יש שם אבן. כדאי שניגש לשם. כדאי ש... טוב, אתה לא יכול להזיז את כל המסה הזו. טוב, נשאר ככה בגורן. האבן הזאת, כתוב עליה I exist. אז בתרגום לעברית זה תמיד עושה קצת קושי, כי I exist בעברית ככה ישיר זה אני קיים, אבל גם הכביש קיים, ולעומת זאת existence בעצם בלועזית זה הוויה או חיים. אז מה שבעצם טניה עשתה, היא לקחה אבן מהדומם, סתם את האבן בזלת הזאת, ומפיחה בה רוח חיים. הלאה, מאחורנית שם קדימה יש את העץ קדים. עץ הקדים נקרא פרי עמל כפיים. זאת אומרת, זה שילוב של מצד אחד פרי, מצד שני עמל הכפיים של הקדר. בחורפים מאוד מאוד קשים, שהעלים נושרים, אז אפילו קוראים לזה עץ קדים. לשמאלכם יש שם מנגינה בטבע, או הרמוניה בטבע, עבודה של אומנית בשם גילה קרוקר, מהוד השרון. שהתכוונה בעצם בעיקר לתווים, רוב האנשים רואים בזה ציפורים דווקא על תילי חשמל, אז זה בדיוק מה שנחמד, מתקבל הרושם הזה במשך השנים. אנחנו נמשיך עוד קצת. מה, מי מת? לא, עדיין לומד. לומד. אז זהו, נראה את זה משם יותר טוב. קורסה להפוכה טובה. אתה יודע, דני, ברומניה לפחות, באזורים החשמליים, נוהגים לתלות תקסירים על העצים. נכון, אמרו לי שיש בהרבה מקומות. זה סימן, ככה אני הבנתי, זה סימן שיש פה בחורה רווקה בבית. זה לא ידעתי. ככה משהו. יש מקומות שזה... סירים הפוכים על העצים בחצר. סירים הפוכים על העץ? כן. סימן לרווקות בבית. אוקיי, אז קודם כל, הנוף. כל מה שאתם רואים פה, כמו שאמרתי בהתחלה, גם למי שלא היה, הכל מעובד. כל מה שהיה פה זה היה טילים, מגילים, וערימות, ולכלוך, ובורות, ומה לא. וכל מה שבעצם
לא, לא אליי, תשנה את זה להם. כל מה שבעצם רואים פה זה עבודה, עבודת שטח. גם הקערה הזאת, גם התל הזה מאחוריכם, הכל עבודה של הרבה שעות טרקטור, ובסוף עבודה ידנית לסדר את הקווים כמו שצריך. היום יום שישי, נכון? כן? חלה. אז אנחנו הכנו חלה לערב, וזה המוציא לחם מן הארץ, אבל אמיתי, הוא באמת מן הארץ, מן האדמה. קצת פגמים, אתם רואים שזה נזילות מהגשם, זה לא נורא, אני לא כועס, הכל בסדר. זה הצביטות, זה הצביטות מהחלה. זה החבר'ה שבאו מה... כן. צביטות מהחלה. כמו בפריז, הם כולם קונים בגטים, ואף אחד לא מגיע איתו שלם הביתה, כל אחד תולש חתיכה. טיפים, עושים טיפים מהחלה, זה נקרא. אוקיי. עכשיו, הקושי הוא שבשנה שעברה הייתה איזו שבת יפה, וכמה משפחות עלו על זה, פשוט גמרו את כל הצורה, ואז צריך לעשות את כל העבודה מחדש, ולכן זה ההבדל. כל מה שבעצם הנזקים מהטבע, מסערות, ממה שמתקלה, זה בסדר. רק שאנשים לא יעשו נזקים. אתם רואים בהמשך, יש שם מזבח. מזבח עם ארבע קרנות. עוד עבודה של אותו יגאל מירון עם הכנפיים. שהיה חולה והוא עשה עבודה קצת, איך אני אגיד, כואבת. הוא העלה את המזבח לעולה. בנינו את המזבח הזה על מסגרת עץ רעועה, ובעצם בפתיחה הוא הדליק את זה, והמזבח הזה קרס אל תוך עצמו, אבל קיבלנו הוראה חד משמעית להקים אותו מחדש, כי הוא באמת מאוד מעניין. שוב הצורה, אתם רואים שם רחוק את המטטה שלי. המטטה, איך? כן, המטטה הוא סובל מאוד, אתם רואים שכבר אין לו כמעט שיער. זה כבר פעם שנייה, הוא היה כמה שנים בצד הצפוני של הפארק שלנו, וכשנגמרו לו הסיבים מרוב טיטור, אז הורדתי אותו, סדרתי לו חדשים, וכנראה לעשות זה עוד פעם. עוד פעם עם הילדים, אנחנו שואלים מה אתם רואים, אז ברור שרואים את המטטה, אבל למה הוא עומד כלפי מעלה? המטטה בדרך כלל מטטה למטה, אז זה בסדר, אין בעיה לטטה את הזיהום אוויר, כולם יודעים, שולטים בחומר, אבל יש פה עוד אספקט מעניין. כנראה שלא סתם אוויר ואווירה הם מאותו שורש, כי אנחנו בעצם מצווים גם לנקות את האווירה, אווירה שבין האנשים, אפרופו עוד שבוע ורבע. יש שם עוד את השאיפה, גם כן צורה של תל, של עבודה גדולה עם הרבה מאוד שעות. קצת קשה לראות, אבל יש גלים לפניו, זה כמו אונייה שנוסעת ויוצרת בעצם גלים. אבל זה קצת קשה לראות, זה מה שאני אומר, יש המון דברים שנראים מאוד מאוד שונה בכל מיני עונות, או מה שאני משקיע בלסדר את הצורה שלהם, לכסח. כאמור, אני באמת באמת שונא לרסס. יש שם עוד שער גדול, אתם רואים בקצה, כמו שער יפני, גם כן של יגאל מירון, עבודה מאוד ותיקה שלו. מה אני אמרתי שהשער הזה עד בפגישה שלנו? רגע, היה ככה, שער הרוח, שער רוח, שמשון, שמשון נגיד. ושמשון, כן. זהו, אתה הולך לשער על כוח, אני לא חשבתי על זה. כן, אז באמת, בדיוק. עכשיו, שאלתם על הקשת. הקשת כיסאות, עבודה של פסלת מהצפון, דליה מאירי. כמו גלגל ענק. כמו גלגל ענק, ויש שם עוד שורות של כיסאות שיוצאים מהרצפה, תיאטרון כזה. היא עשתה את זה ככה במחשבה, היא קראה לזה עם הגב לים. למה עם הגב לים? אנחנו נמצאים במקום מאוד אסטרטגי, שבו כל אחד רוצה להיות עם הפנים לים, עם הווילה הכי גדולה לכיוון הים, עם הבריכה הכי משודרגת וכן הלאה. אז היא כאומנית עשתה את זה, אני עם הגב לים. נו, הסבר מאוד מורכב ומאוד עמוק. היו פה אורחים ממכון ויצמן למדע, מורים למדעי החיים, עשו תמונה קבוצתית וחזרו אליי, אמרו לי, תשמע, אתה מדריך, הסברים, יפה, לנו יש הסבר הרבה יותר פשוט. זה תקציב החינוך, שאיך שלא מסתכלים עליו, הוא נכנס לאדמה. צודקים, מה לעשות? אנחנו... עכשיו, יאללה. רגע, עכשיו אני אתחיל את הסיפור המעניין, רגע. אתה רוצה כן ללכת? כן, אני רואה שם. טוב, בוא. אנחנו עושים איזשהו טיול בשטח.
רק מי שיש לו 4 על 4 מוזמן לרדת. לא, לא מהשביל, מסביב. לא, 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 אוי ואבוי לכם. אגב, שמעתי לא מעין את השר לשער שי פירון, וזה הדבר האחרון שחסר במערכת החינוך זה כסף. יש שם המון כסף, רק הוא לא... זה בכל המערכות. הוציאה החברה שבעצם, שההורים שלי קנו את האדמה מחברת, אותה חברת אחוז א' ניו יורק, הם בעצם עברו דרך חברה מיישבת אחרת שנקראת הכשרה, לא הכשרת היישוב, חברה קטנה פרטית, שבעצם היה לה בתוכנית מספר נקודות בישראל, שלדעתי כולם לא צלחו, והם הוציאו פרוספקט, אחר כך תיקחו, אני תעביר אותו, מ-1938, שמראה כביכול עשור, מ-28 רק חול וחול, והנה 38 כבר יש קצת מציאות והרבה חזון, כאשר יש פה את הבית, וזה שני ההורים שלי, לידם עומד העסקן שהוא נראה יותר טוב. כן, אז בעצם מראים שיש בית, והמבנה השני פה למעלה זה הבאר, כי בעצם בלי באר אין אפשרות להתיישב, צריך להבין. בעצם באותה עת כל ההתיישבויות מעבר למעט הערים וקצת במושבות היו כולם חקלאיות, אם זה הרצליה, כפר סבא, רמת השרון, כולם היו חקלאיות, וברור שהבאר חשובה, השאר זה חזון, כביש החוף, הים, או היה. למעשה אני הייתי יכול להפיק את אותו דבר היום ולבקש להתחיל מההתחלה. אז אם אתם רוצים להסתכל בזה, בבקשה. לפני שלושה שבועות עשינו יום הולדת 70 לעירית אשתי, והזמנו בחור בשם אורי צ'יזיק, אורי מאיר צ'יזיק, מומחה להיסטוריה של המזון, לא יודע אם מישהו שמע, אתה מכיר אותו? והוא עשה לנו סיור של מה אפשר לאכול. כן, סיור ליקוט. ומה שקרה זה שאני עכשיו מפחד לדרוך בשום מקום, ולא מפחד לקצור, הכל זה אוכל, מתברר. עשינו פה סיבוב סביב הבית, זה היה ממש מצחיק, 11 צמחים שאפשר לאכול אותם, וזה לא הכל, הוא פשוט לא רצה יותר מדי להגזים, אספנו, עשה מזה ארוחה מדהימה, באמת, זה לא יאומן כמה אנחנו התרחקנו, שיש לנו את כל האוכל פה מסביב, וחלק דברים מאוד מאוד חשובים לאכול אותם. סרפד ברור, כן. גם הסרפד הוא אמר איך לגשת אליו בשביל לא להידקר, שהמזרקים הם כלפי חוץ, אם אתה הולך מבפנים החוץ אתה לא נדקר. יש פה עוד, אתם רואים פסלים שרובם הם של טניה, מקודם דיברנו על סמלות, אז הנה יש שם בכלל חתונה, כן? זה סמלה וסלמה, כי גם הגבר הוא עם סוג של סמלה. יש שם חותמת, חותמת כתוב עליה ישראל, חותמת כזאת, כל אחד חותם על האדמה, זה שלי, זה שלי, זה אב ברוח. זהו, יש פה מקום להתכנסות, אתם מוזמנים להביא כל מיני חוגים, משפחה, עבודה, התנאי היחיד שאסור פה זה די-ג'יי. אם רוצים לדבר, רוצים קצת מוזיקה, זה בסדר, בלי אלקטרוניקה, בלי די-ג'יי, בלי בלגן. ברור שאז יש מעט מאוד חתונות, כי רוב האנשים, הם, מה שהכי חשוב להם זה הרעש, כדי שאנחנו ניתן את המתנות, נשקיע כסף, נבוא, נזמין אורחים מחול, בסוף נצטרך לצאת החוצה בשביל להחליף מילה. אז אפשר לעשות פה הרבה מאוד סוגים, משפחות באות, כמקום מרכזי, זה מאוד נחמד. מה שאני עוד מבקש מכם כמדריכים, ברור שהם באים פרטי, אז מטיילים, אבל אם אתם מביאים קבוצות, אז אני מבקש לקבל את חלקי לעשות את הסיורים האלה. כמו שאמרתי לכם, זה פחות או יותר ההכנסה היחידה מכל המיזם הזה בחוץ. יש פה בחצר 120 סוגי עצים. זה ממש ארבורטום, ארבורטום זה בלועזית, אוסף של עצים, כאשר מה שמאפשר את זה, זה ה... שורות של האשלים שנמצאים בחוץ, השדרה הדרומית הזאת ועוד שלוש שדרות, זאת אמצעית, יש עוד אחת ועוד אחת בקצה המערבי,
שבעצם זה העץ היחיד, הוא עץ מדברי, הוא העץ היחיד שמסוגל לגדול נגד הרוח המלוכה, ממש לשלוח זרועות נגד הרוח המלוכה. עצים אחרים בדרך כלל נשרפים ומתכופפים, זה נקרא דגל, הם לא מצליחים לגדול נגד המלח, ובאמת בזכות העצים האלה נהיה פה מיקרו אקלים, והרבה הרבה דברים הם מצליחים. כרגע, עוד פעם, זה אמור לא לדבר על הרשויות, אבל אין ברירה, הם עושים לי בעיות עם המים, כי זה לא נחשב חקלאות. מה אכפת לכם? זה מה שאני מוכר, אני שתלתי עצים, יש לי 600 עצים, אני רוצה להראות אנשים, לספר להם, מה אכפת לכם? אז זה עוד ענף שאסור לדבר עליו. יפה. הלם מוחלט. טוב. זהו. פשוט אפשר איתך קשר, אם רוצים לבוא עם קבוצה. כן, קבוצה, יש את הטלפון שלי, וברור שהם מתכנסים, וכן, לפי סוג אירוע, לפי, אין בעיה. שאלה, רוצים לקבל מידע על המקום הכי אובייקטיבי שאפשר. אין דבר כזה, לא למדת שאין דבר כזה אובייקטיבי? נניח שמתקרב. אני הכי אובייקטיבי, תתפוס אותי במילה מה שאמרת. איך מגיעים אליך דרך השם? כן. איך מגיעים אליך? יש או הגלריה הירוקה, או פארק דינה, או דני מנהיים, או... אני רק תן לנו טלפון, אפשר? בוודאי. 052-352-5366. דני ארסוף, דני גלריה ירוקה, דני לא יודע מה, מנהיים. מה? מה המספר? 052-352-5366. אני אסביר איך להגיע עכשיו. איך? עכשיו, כשנכנסים...